אנשים חושבים ש החיים יביאו אותו לאן שהוא צריך להגיע בלי שמץ של השתדלות מצידו, וזה טעות חמורה מאוד. אדם רוצה, צריך לעשות כדי שיקרה. אתה רוצה שיצא מים בברז, אתה צריך לסבב את השיבר. זה לא עובד בצורה כזאת שאם השם ירצה אני אצליח ואם לא אני לא אצליח. אתה צריך לצאת לעבודה, אתה צריך לעשות ההשתדלות בפרנסה, אתה צריך לעשות ההשתדלות בשידוכים, אתה מוכרח לעשות ההשתדלות ולסובב את השיבר. מה שהשם יביא זה הברכה, אבל אתה חייב חובת ההשתדלות המוטלת עליך. וזה כל הרעיון, כל המקיים תורה מעוני סופו לקיימה מעושר, וכל המבטל תורה מעושר סופו לבטלה מעוני. מכאן אומרת הגמרא, תראה איזה אמונה עזה הייתה להם, שידעו שהעולם הזה זה פרוסדור והעולם הבא זה טרקלין, ואנשים עושים את העולם הזה טרקלין והעולם הבא פרוסדור. זה לא נכון, כי מחשבנים עם הבן אדם כמה הוא נהנה מהעולם הזה, ועל חשבון זה מורידים לו מהעולם הבא. שלא תחשוב שהעולם זה הפקרות. אדם קונה עוד דירה ועוד שתי פנטאוסים ועוד שלוש בילות ומזכיר ועושה עוד כסף, הכל מחושבן כמה אתה קיבלת פה ומורידים לך שם. ככה הם היו חיים כל החכמים שהבינו את המהות של העולם הזה. ואצלנו לצערנו הרב, אני מדבר כולל את עצמי, אצלנו הדברים מאוד מאוד מטושטשים ומאוד מאוד קיים, כי מאוד מאוד אנחנו שמים תפילה על העולם הזה. אדם מאוד רוצה, יש לו שתיים רוצה ארבע, יש לו ארבע רוצה שמונה, אין אדם נפטר מן העולם בחצי תאוותו בידו. מאוד אכפת לו העולם הזה, הוא רוצה כסף והוא רוצה זהב והוא לא נסבע, סובע מזה, כמו שאומר הפסוק, אוהב כסף לא יסבע כסף, אבל קיבלת ויש לך. לא, אני רוצה יותר גדול, אני רוצה יותר יפה, יש לו שתיים אני גם רוצה, למה הוא קיבל גם אני? והעולם הזה חשוב מאוד. מה שאצל גדולי רבותינו הבינו שהעולם הזה פרוסדור, גם התייחסו אליו כמו פרוסדור. אנחנו מבינים טוב מאוד שהעולם הזה כמו פרוסדור, אבל לצערנו אנחנו מתייחסים לו כמו הטרקלין. אנחנו יודעים שהעולם הזה פרוסדור, אבל מתייחסים אליו כמו הטרקלין. העולם הזה לא נברא אלא לרשעים גמורים או לצדיקים גמורים. צדיקים גמורים, כל מה שיש להם, כלום לא טעים להם בעולם הזה. אני אומר אותו דבר, מי ששם את היד שלו על הידית של הישיבה, מי שפעם טעה מה זה תורה אמיתית, איכותית, בשר, בקר של תורה, אז ממילא יותר העולם הזה כבר לא יעשה לו שום תענוג. שום תענוג. הוא ילך למסיבות, הוא ילך למסעדות, הוא יראה את העולם. הכל תפל, הכל ריק. למה? בגלל שהעולם הזה כבר נהיה בשבילו פרוסדור. הוא טעם משהו יותר טוב. טעמור הוא כי טוב השם, אבל זה בתנאי אם הוא טעם. כי אם היית טועם טעמה של תורה, אז הפה שלך היה מתוק מדי, וכבר לא היה טעים לך שום דבר אחר. וכמו שכותב האור החיים הקדוש, ואומר רבי חיים בן עטר, אם בני האדם היו טועמים את הטעם האמיתי של התורה, היו משתגעים אחריה. איזה מתיקות, איזה חילוקים, איזה יופי. זה מרומה משהו שאי אפשר לתאר אותו בכלל. ואם אתה לא חווית ולא טעמת את זה באמת, אז עדיין אתה תהנה מהעולם הזה. כבר כלום לא מעניין אותך. ואם אתה עדיין מעניין אותך העולם הזה, סימן שבאמת עוד לא נהנית מספיק מהעולם הבא. לכן אדם חייב לפחות לעצמו להבין היטב שהעולם הזה זה פרוסדור, וחייב להתייחס אליו כמו פרוסדור. היום אנחנו לא מספיק גדולים בתורה, ואנחנו לא מספיק אוהבים אחד את השני. כולם נהיו קנאים לכסף שלהם, כולם נהיו קנאים לבית שלהם. בוא נראה איך אנחנו קונים פה עוד וילה, בוא נראה איך אנחנו בונים עוד למעלה. אנשים רעבים, רעבים, עוד, עוד, עוד. אבל אתה לא מבין שיבוא היום וברגע אחד בעל הבית דופק בדלת ואומר תצא מהבית, אתה עולה למעלה לשמיים. אתה רק פה באופן הרעי עד שהבית יהיה מוכן. אז למה אתה חי בעולם הזה כאילו מאוד חשוב לך? נותנים לרשע פה בעולם הזה כדי להעביד אותו מחיי העולם הבא. אבל אצל הצדיקים, הקדוש ברוך הוא שם להם את הכל שמה ומחכה להם שהכל יהיה מוכן להם שמה. כשיבואו יקבלו. הקדוש ברוך הוא כשהוא מביא לבן אדם פה ואומר לו כך חביבי, כי פיטר אותו מהעולם הבא, הוא מפוטר, הוא לא יגיע בעולם הבא. אז מי רוצה את השכר פה? רק לצערנו הרב, העולם הזה יקר לנו מאוד מאוד וחשוב לנו מאוד מאוד. מה יאמרו עלינו ואיך נתלבש ואיך אנשים שלנו ייראו ואיך אנחנו נראה ואיזה בית אנחנו נגור, ומאוד מאוד חשוב העולם הזה, בשעה שחזל מתייחסים לזה כמו סוף שבוע. אתה סוף שבוע ואתה הולך. הרי חז"ל אומרים, ימינו כצל עובר, תק עבר. ימי חיינו 70 שנה, אומר דוד המלך בתהילים צדיק, בפסוק י'. 70 שנה, אם בגבורות 80 שנה, רובם עמל ואבן, חיש, גז ונעל.
העופה. אתה חושב אתה חי לנצח? היו הרבה אנשים בעולם הזה, ועוברים אותו כמו תחנת רכבת את העולם הזה. רק מה, אם אתה חכם, אתה יודע, זה תחנת רכבת, זה סוף שבוע, זה פינוי בינוי. אבל אם אתה לא, אתה חושב שאתה תקבע פה יתדות ולא תאמין כשהמלאך המוות יבוא לקחת אותך. ולכן מישהו באמת חכם בירי שמיים ומבין עניין, הוא יודע שהעולם הזה זה שטויות. העולם הזה עובר, והוא צריך לקחת את זה ולהבין את זה. צדיקים גמורים אוכלים חרובים, כמו רבי חנניה. כל העולם ניזון בשביל חנינה בני, והוא די לו בקו חרובים. כי לא רוצה ליהנות מהעולם הזה יותר מדי, רק מה שאני צריך. וככל שאתה תתאבה ליותר ותרצה, זה יותר, אז ממילא אתה מוריד מהשפע שלך בעולם הבא. העולם הזה הוא כלום, העולם הזה שטויות, העולם הזה מצג שווא, העולם הזה דמיונות, ואנשים מתפתים והולכים שולל אחרי דמיונות ומצגי שווא שהיצר הרע מציג להם, במקום להבין שבאמת העולם הזה פרוזדור, שזה באמת שטויות, וכולנו נגועים בזה. עד שבן אדם לא ישריש לעצמו טוב טוב, העולם הזה הבל וריק, העולם הזה זה מצג שווא, העולם הזה זה סוף שבוע, תכף אני חוזר לבית האמיתי שלי. חיבוט הקבר קורא לבן אדם בגלל הנאות יתר שהוא רדף אחריהם. אם אתה צריך לאכול בשר כדי לעבוד את השם, כדי שיהיה לך קצת מים אחרונים ליצר הרע, מצווה לאכול בשר. אבל אם אתה אוכל בשר סתם כי אתה רוצה למלות את הקרס שלך ולמלות התאוות שלך, חיבוט הקבר שלך יהיה יותר כבד. ולכן אדם צריך להיזהר, לא לרדוף אחרי התענוגים, לדעת שהעולם הזה שטויות, העולם הזה אבל בריק, העולם הזה רק סוף שבוע. מי צריך את הכבוד והדמיונות של העולם הזה? מי צריך פה כלום? מה אנחנו צריכים פה? וזה מחלה ממארת של כל הדור. זה הבעיה של הדור. אנשים מאוד אכפת להם הכבוד. רק הבעיה שלנו, אנחנו תפוסים חזק בעולם הזה. העולם הזה חשוב לנו מאוד. אדם כל הזמן תפוס בחומר ומסתכל על מי יותר עשיר ממנו. נברא לך שתי עיניים, אחד לראות מי יותר עני ממך בכסף ולהגיד תודה רבה שאני יותר ממנו, ועין שנייה לראות מי יותר עשיר ממך ברוחניות ולהגיד חבל אני לא כמוהו. הכבוד, קנאה ותאווה מוציאים את האדם מהעולם, כי היצר הרע מלא בדמיונות, מראה לו כאילו העולם הזה הוא חשוב, כאילו העולם הזה הוא משהו. לא יישאר ממנו כלום, יגיע לעולם הבא כל המצוות שעשה הלכו. לכן מישהו חכם כל הזמן, וזה כל כך חשוב, מישהו נשוי להכניס את זה לאשתו לראש כל הזמן, כי האישה היא בדיוק מושכת לצד שמאל, כל הזמן להזכיר לה, ברוך השם, אנחנו בריאים, ברוך השם, השם נתן לנו את הילד חי עוד הפעם, ברוך השם, קיבלנו כסף, ברוך השם, האבא עוזר, ברוך השם, יש לנו ילדים טובים. נכון, אז אין לנו בית גדול, אז יש לנו בית גדן, אם ירצה השם ירחיב גבולנו. צריך תמיד לעורר אותה להסתפקות במועט. זה המטרה של הגבר. גבר צריך בבית להשכין ביטחון. יש כסף, הכל טוב, יהיה ברכה, השם ייתן, או, תמיד חיובי. ישי כל הזמן נוטה שמאל על השלילי. יצריך מישהו חזק, לא כנה רצוץ, חזק, שהיא תוכל להישען עליו, שהיא תסמוך עליך. ואתה, אתה סומך על הקדוש ברוך הוא. אבל אתה, שאתה לומד תורה, אתה צריך להכיר אותו. את ההנהגות שלו, את האמונה שהוא, לא ראיתי צדיק נעזה בזרון ובקש לחם. ולכן חייב אדם להכניס ולהחדיר אמונה כל הזמן, לפמפם אמונה בבית, לילדים שלו, הסתפקות במועט, גם לתוך הלב שלו. ואז ממילא הקדוש ברוך הוא יעזור לנו להיות עבדים שלו. לא להסתכל על הקנאה, לא להסתכל על התאווה, לא להסתכל על הכבוד. הלוואי שנצא מהעולם הזה בלי להיות נגועים במחלות האלה. כתוב במדרש מפורש, מי שעושה בשקט, הקדוש ברוך הוא בעצמו משלם לו. מי שעושה בפרסום, מלאכי השרת משלמים לו. אז מי לא רוצה מי שברך מהקדוש ברוך הוא? צ'ק של הקדוש ברוך הוא זה צ'ק. צ'ק של מלאכי השרת זה בדיוק מה שמגיע לך. צ'ק של הקדוש ברוך הוא, יאללה, קח גם בקשיש על הדרך. הנה, קח עוד בית על הדרך. אצל הקדוש ברוך הוא אין לו מגבלות, להשם הארץ ומלואה, לי הכסף ולי הזהב, אמר השם צבאות. אז אתה צריך לא להסתכל על הכבוד. אתה רואה וכולם עם הכבוד, ואז ממילא זה מדבק, זה מדבק. הוא גם אני. לא. בשביל מה כל הלב השחור הזה? תוריד, תעביר, תנקה, הרי מידותיו מידה כנגד מידה, מסכת סוטה דפתת, אתה תעביר, יעבירו לך, תהיה בריא, תהיה אדם עם שמש בלב, תמיד תכניס לבית דברים טובים, הפה שלך תמיד ידבר רק טוב, הפה שלך שידבר תמיד טוב מול אשתך, אף פעם אל תבוא, תגיד לה, תראה, הוא אמר לי בעבודה, הוא עשה לי, מה אתה מנפח אותה, מה היה בעבודה, לא היה בעבודה, אתה סתם מעצבן אותה, אתה צריך להגיד לה, הכל טוב, היה טוב, יהיה טוב, עכשיו טוב. ככה צריך אדם לחיות, העולם הזה פרוזדור, העולם הזה זה סוף שבוע, העולם הזה זה פינוי בינוי. עוד מעט הווילה שלנו תהיה מוכנה בעולם הבא.
כי אנחנו עבדי השם, ומי שבאמת עבד את השם בלב תמים, הקדוש ברוך הוא לא ישוכח אף אחד. הקדוש ברוך הוא רואה את המילים שלך ואת העשר צדקות שאתה שם, את הפרוטה לפרוטה הוא סופר לך, ואת הדמעות שלך ספר לך, את התהילים ואת הימים שעשית קברי צדיקים ואת הזוהר שקראת, הכל כתוב בחשבון מדוקדק מה מגיע לך. תקבל, תקבל. אבל למה שאני אביא לך את זה פה בעולם הזה? עוד מעט אתה תקבל שפע, לא סתם במצג שווא, בבלונים עפים. אביא לך את זה בשקלים, דולרים, ביורו בעולם הבא. ככה אדם צריך לראות. וברגע שהוא לוקח את הכל בפרופורציה, שהעולם הזה שטויות, אז יהיה לו הרבה יותר קל להעביר על האלבון שלו, הרבה יותר קל לשבור את התאווה שלו. זה רגע אחד וזה עובר. גאווה זה רגע אחד וזה עובר. ואז ממילא הוא יהיה הרבה יותר עבד השם יותר טוב. דמיונות, מצגי שווא האלה, זה רק מצד הסתרה אחרה, זה רק מצד היצר הרע. משהוא עבד השם, קדוש ברוך הוא שלי, אני ביחד איתו יד ביד, אני דבוק בו. מה יש לי לפחד? הקדוש ברוך הוא נמצא איתי בכל מקום. אבי ואמי עזבוני והשם יאספני. הקדוש ברוך הוא ייקח אותי בכל מקום. מה אני מפחד? למה? אתה עימדי. ולמה אתה עימדי? כי אני איתך. כי לא שמתי לב למצגי שווא של העולם הזה. הייתי כל הזמן בלב דבוק בך. מי שיהיה ככה בלב דבוק, אש בהקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא יהיה איתו בים, באוויר, ביבשה, בעולם הזה, בעולם הבא, בגיהינם ובגן עדן. מה יעשה אדם ויחיה? ימות. אני כלום, אני אפס, נפשי כעפר לכל תהיה. אז פתח ליבי בתורתך. יושב בסתר, השם יעשה אותך עליון. אז יהי רצון שהשם יזכה אותנו, שאת הדרשה הזאת כולנו, כולל אני, כולנו ביחד נתחזק בה, וכולנו נשתדל לראות את העולם הזה באמת כמו פרוזדור, והעולם הבא בתרקלים, ונזכה לצאת מהעולם הזה בריאים, שלמים, צדיקים, ולאור באור החיים.